יודע מה, אני לא הצלחתי לגמרי, כבוד הרב, להתנתק מהמכשירים הטמאים. אתה יודע מה, אני לוקח על עצמי שעתיים ביום שאני מתנתק מהם. בוא'נה, תתחיל, תתחיל, כל שנייה. אדם אומר, אני לא יכול לשמור עיניים. הלו, לא אמרתי, תהיה בבסלית ביום אחד. 10 פעמים ראית, פעמיים חסמת את העיניים, זה הצלחה שאין לה אח ורע. אין לה אח ורע. כתוב בספרים, אדם שבאותו רגע בא לו משהו לראות והוא סוגר את העיניים, יכול לבקש בקשות באותו רגע שעת רצון גדולה בשבילו. זה שעת גדולה בשבילך. הלו, בן אדם, ניצחת. זה קשה מאוד. ואני מסיים בזה, אם הגמרא אומרת. אם הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מתפאר ברווק שדר בכרך ואינו חוטא, דר בכרך, עיר גדולה, יש מלא נשים, הוא לא חוטא, הקדוש ברוך הוא משתבח בו. ועל איזה כרך הגמרא דיברה? כרך של זמן הגמרא. איך אישה הייתה נראית? אתה רואה, בעלה הולכת. בעלה, הייתה מכוסה מכל הצדדים, שתי חורים, אומרים לך, תשמע, מאחורי המעטפה הזאת יש אישה. לא! בסדר, אישה. אתם מבינים? היום אתה צריך לחפש איפה הבגדים של האישה. לא הייתה אישה. אז אני שואל אתכם, היום, ביום, בתקופה הזאת שאדם הולך ברחוב ומצליח לשמור את עצמו, כמה הוא חשוב אצל השם. הלו, בן אדם, עיניים יש רק שניים, שמור עליהם. בואו ניכנס לקיץ אחרת, חברים, עם ידיעה קצת יותר גדולה, שיש משהו מעבר לראייה, משהו מעבר להנאה הקטנה המטופשת הזאת של רגע שראית ולא נהנת, סבלת אחר כך, התמונה הזאת נפסה לך פה. אללה, אללה, אין לי מזל, איזה פצצה, איזה פצצה, אללה. איך נפלתי, איך נפלו גיבורים, אלא אמא שלי זהירה אותי 1,000 פעם. אל תהיה פזיז, אתה בחור יפה, אתה יכול להצליח. תראה מה לקחתי, אללה. תאמין לי, הייתי מדומדם שלך שם. איזה טיפש, איזה אומלל אתה, בן אדם, עזוב, יש לך אישה טובה. מה אתה חושב שאת כל מתחיל מנגמר ביופי? אתה רציני. עם יופי לא הולכים למכולת, נשמה.